אני אמשיך מסיום הדברים של הרב טוביה, איך אנחנו דורשים את המקדש, מה הפעולה שאנחנו יכולים לעשות פה בתוך בית המדרש, עוד לפני הצד המעשי של הבניין, אפילו ממש בתוך היום יום שלנו. אני רוצה לבדוק באמת במה בית המקדש החובה לידי ביטוי בתפילות שלנו, בלימוד שלנו, בעבודת המידות שלנו, בכל הדברים הרגילים השגרתיים שאנחנו עושים. הרב טוביה כבר הזכיר גם את הנקודה שבאמת בית המקדש הוא לפעמים מעורר אפילו רתיעה מסוימת, כיוון שהעבודה של הקורבנות היא העבודה המרכזית של בית המקדש, אז המחשבה שהקורבנות זה ככה משהו מאוד לא אסתטי, לא נקי ומסודר כמו שאנחנו רגילים, בית כנסת מכובד ומסודר ונקי, וזה מזכיר לנו אפילו חלילה בית מטבחיים, אז זה יוצר רתיעה, ואז יוצר איזשהו נתק. קודם כל בית מקדש עדיין לצערנו לא נבנה, והדבר השני, אני לא יודע כל כך אולי באמת אם אני ממש משתוקק שהוא ייבלה. עכשיו בהלכה אנחנו יודעים, וכבר הוזכרו פה לא מעט מקורות וצדדים, באמת כמה אנחנו, זה יסוד חיינו, זה השולחן ערוך בסימן הראשון, הוא פותח בהלכה שראוי לכל ירא שמיים להיות מצטער על בית המקדש. יש צורך של הרגשת החיסרון שאנחנו כל אחד ואחד מאיתנו מחויב. התפילה עצמה, בהלכות תפילה שיש לנו את הדין שצריך לכוון את פניו כנגד ארץ ישראל, ירושלים ולכיוון קודש הקודשים, ולפחות לכוון את ליבו, אם הוא לא יכול להחזיר את פניו הוא נמצא בסיטואציה שהוא לא מכוון פיזית כלפי בית המקדש. אז אני רוצה לגעת באמת בכמה נקודות, באמת לראות איך זה באמת מתפרט לצדדים המעשים אצלנו. יש מקור ראשון שאני רוצה לראות פה דברים של הרב לגבי הנושא של התפילה. אומר הרב במוסר אביך, כל זמן שלא ילמד לעצמו שתברר לו מעלת נשמת האדם ומעלת ישראל ומעלת הארץ הקדושה, והשתוקקות הראויה לכל איש ישראל לבניין המקדש וגדולת ישראל והתרוממותם בעולם, כמעט שאי אפשר לטעום טעם עבודה. שהרי כיוון שחזר אמרו על הפסוק לעובדו בכל לבבכם ועבודה בלב זאת תפילה, כי אם כן התפילה מבחינת העבודה, ונורא לי לעבודה, כי אם שיהיה מצב דעת יראת השם כל כך עד שיהיו עניין התפילה קרובים לבבו. כלומר, אנחנו מתפללים, אנחנו מזכירים את ענייני התפילה, את ענייני המקדש בתפילה, מזכירים ענייני נוספים, את גאולת ישראל, את קיבוץ גלויות, בניין הארץ והשבת המשפט לסדרים המתוקנים שלו. אבל באמת התפילה שהיא עליה נאמר ולעובדה בכל לבבכם, היא לא יכולה להיות, אם אני באמת לא מבין מה החשיבות, עוד כל שכן, אם חלילה אני עוד חושב שזה טוב שאולי זה לא נמצא עכשיו, מי יודע, שמעתי ככה זה מישהו שאומר, לא יודע, מי יודע, טוב אולי שזה בינתיים מחכה, לא יודעים מה נעשה שזה יקרה, זה ממש לא מתאים, בעולם המודרני שלנו, נחזור לעבודה כזאת שפעם נהגו ככה עמים, להקריב קורבנות חליל להבדיל אליהם. והרב פה אומר שבאמת העבודה היא לא טובה, עבודת התפילה לא יכולה להיות אם לא נבין, אם לא נלמד, כלומר החובה הראשונה שמוטלת עלינו באמת ללמוד ולהבין כדי להגיע למצב שבאמת נוכל להשתוקק לזה, נוכל להבין באמת כמה הדבר הזה הוא כל כך חסר לנו, הוא כל כך משמעותי. הרב בכמה מקומות מביא ממש ביטויים חריפים מאוד, שמבטאים את זה שהעובדה שחסר לנו בית מקדש זה לא העובדה שחסרים לנו כמה וכמה מצוות, סך גדול של מצוות, 200 וכמה מצוות ששייכות לבית המקדש, אלא שהחיסרון של בית המקדש הוא בעצם, יש את הביטוי של הגר"א, שאנחנו יצאנו לגלות ואנחנו כמתים. הרב מדבר על זה שהחיסרון של בית המקדש זה חוסר חיות, חוסר חיות בעם ישראל בכלל ובכל אחד ואחד בפרט, עד לרמה שנקרא פה מעט דברים מעולת ראיה, אני קורא פה זה המקור שמתאים פה ציפייה ובקשה, מעולת ראיה בפסוקים של הקורבנות שמופיעים לפני פסוקי הזמרה, יש שם תפילה בני רצון שם ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. אומר הרב, ההכרה באה שכל הקלקולים הפרטיים באים רק מחסרונה של הערת החיים הכלליים, חורבן בית המקדש שנוטל כבוד מבית חיינו, והוא הגורם שעולמנו נחשך. והנשמות סובות מצרים ומחשכים, ועל כן באים הגרעונות הנוראים וסובים כל חטא, כל עוון וכל פשע.
על כן מוכרחת היא הנשמה הישראלית לבקש את תיקונה בשורשה יוחזר כבוד השם על מכונו. עם ישראל ללא השראת השכינה של בית המקדש הוא חסר את כוח החיים המרכזי, המשמעותי, שהוא עיקר החיים שלנו. כל הקלקולים, אומר הרב, ביטויים ממש חריפים שאנחנו, אנחנו יודעים שמדברים על תשובה, אז כל אחד חושב באמת מה הדברים שצריכים תיקון, מה המידות שצריכות תיקון, המעשים שצריכים תיקון. לפי הדברים פה של הרב, באמת התיקון הכי גדול, התשובה הכי גדולה שיכולה להיות, זה שתהיה השראת שכינה בעם ישראל. אם תהיה השראת שכינה בעם ישראל, אז אנחנו נזכה שלא נגיע חלילה לידי חטא ועוון. הקדושה הזאת היא תמלא אותנו בקרבת השם, היא תרומם אותנו כל כך, שנהיה רחוקים מהחטאים. מה שהיום, הכוח הזה, שזה, אפשר לומר, זה מין ביטוי פה, הרב אומר פה, הערת החיים הכלליים, זה כמו שיש יש תחנות כוח בארץ, תחנות של חברת החשמל, יש תחנת הכוח המרכזית של עם ישראל, הכוח הרוחני של עם ישראל, היא השראת השכינה בבית המקדש. מה שהרב טובי הזכיר קודם, שזה הפעולה של הקדוש ברוך הוא שמשרה שכינתו בעם ישראל, אז זאת התחנת כוח המרכזית שלנו, וברגע שזה חסר, אז אנחנו מאוד חסרים, ובמילא אנחנו צריכים להבין כמה אנחנו צריכים להשתוקק ולצפות ולייחל, לבקש על ההחזרה של אותה הערת חיים. הרב במקור הבא, מעולת ראייה, הוא מסביר שזה כמובן לא רק עניין של עם ישראל, שעם ישראל חסרה לו הערת החיים הכליים, זה באמת המקור של החיים בכל העולם. אומר פה הרב, העולות והזרחים, אני דילגתי פה כדי לקצר, החיים של אמת ואלוהים אמת זרנו מאיתנו על כל היקום והיו מחייה לכל עמי הארץ. אבל אחר החורבן הגדול אשר נחרבנו, אחרי אשר נשרף בית מוויינו, אפשרנו גם לצייר את גודלם ואת עוזם, את פירם ואת אהבתם של עבודת הקודש והמקדש. כלומר, זה ברכה לא רק לעם ישראל שיש לו עכשיו קשיים רוחניים, כל העולם כולו נחשך, כל העולם חסר מהעובדה שאין בית מקדש, יש את המדרש המפורסם, אני לא יודע מה המקור שלו, אבל בזמן האחרון בכל הדיבורים סביב הר הבית הזה, שמעתי שהזכירו את זה, שאם היו אומות העולם יודעים מה התועלת של בית המקדש בשבילם, לא בשבילנו, בשבילנו זה העבודה של המצוות שמוטלתם, הם יודעים מה התועלת של לטובתם, הם היו מביאים כסף וזהב ומתחננים לעם ישראל שכבר יקימו את בית המקדש, כי כל כך הרבה צרות וקלקולים קיימים בעולם מהחיסרון הזה. ויש מקור נוסף משפט אמת, מקור שהוא ככה עוד איזה זווית שמחדדת את הדברים, אומר פה השפת אמת בפרשת כי תבוא, גם כאן היא ציטוט חלקי מאוד, כשהיה בית המקדש קיים, כשעלה איש ישראל לפני השם בעזרה, נתבטא לגמרי ונדבק אל השורש, ועתה צריכים למצוא מעט וקוט על ידי ג' תפילות בכל יום, כולי ואולי. העובדה הזאת היא שיש השראה שכינה בבית המקדש, היא משנה את כל הסדרים הרוחניים שלנו, אנחנו היום מתאמצים, אדם מזמן התפילה מתאמץ כמו שאומר, מעט וקוט, להתעורר באמת שהתפילה תהיה מעומק הלב, להיכנע ולהידבק בקדוש ברוך הוא. אנחנו שלוש פעמים ביום מתפעלים תפילה, ואולי כולי היי ואולי אומר על זה השפת אמת, אבל בזמן בית המקדש, יהודי שלוש פעמים בשנה מגיע לבית המקדש, והוא מגיע למדרגה מיוחדת שנתבטא לגמרי ודבק על השורש, זה ביטוי של צדיקים מופלגים, שמה זה נתבטא לגמרי, נתבטא לשורש, שיש שם הערה כזאת גדולה, זה מזכיר את הדברים שהזכיר הרב בלס בהתחלה, העיר שחוברה לה יחדיו, שירושלים מאחלת את כולם, שאין שם הבדל בין קטון לגדול, כל העמידות שמביאות את האדם לידי גאווה, לידי הרגשת חשיבות, בירושלים, מתוך הערת השכינה הכללית, כולנו בטלים ודבקים בקדוש ברוך הוא. היום בתפילות אנחנו זה משהו מעט מזר. אז זה באמת נקודה אחת, שזה העובדה של התפילה, ההשתוקקות שצריכה להיות מתוך ההרגשה של החיצרון. המשנה ברורה שמביא את על השולחן ערוך שמביא את ההלכה שראוי לכל ילד שמיים להיות מיצר על החורבן, אז מאיר המשנה ברורה בהערה למטה, שכמובן שבזמן התורה והתפילה צריכה להיות בשמחה. כלומר, אנחנו יש את הזמן שמיועד, שאדם צריך להצטער, זמן בלילה, בחצות, לפי המשמרות, כל אחד לפי דרכו, יש מקום לבטא את הצער, אבל הלימוד התורה והתפילה צריכים להיות בשמחה רבה.
אז זה תחום אחד של עבודת התפילה, שהוא התשתית שלו הוא באמת ההבנה. אפשר להתפלל, כמו שאומר הרב, על המקדש, אם אני באמת אבין את העומק החשיבות של בית המקדש. העניין השני שגם בו נגע הרב טוביה, זה לימוד ההלכות. הלכות המקדש הן הלכות מה שמיוחד מאוד בסדר קודשים, שחלק גדול מההלכות הם פסוקים פשוטים ומפורשים בתורה. אנחנו פשוט חלקים מסוימים בתורה אם על הרי שבת, הלכות שבת זה כערים התלויים בסערה, שמקרא מועט והלכות מרובות, אז בסדר קודשים הוא הפוך. יש פסוקים מרובים, פרשיות שלמות, בין אם זה פרשיות המועדות ובין אם זה פרשיות הקורבנות, ויקרא וצו, ואחר כך פרשיות אחרות עוד באחרונות וכו'. פסוקים שלמים שאדם, שלומדים את ההלכות הללו, אז נדמה שזה חידוש גדול שנאמר, זה חידוש ודאי שזה נאמר והסתדר בתורה שבעל פה, בדיוק שלו ובפירוט שלו, אבל רוב ההלכות הם פסוקים ברורים שילד של תינוקות של בית רבן שלומדים חומש, שמכירים אותה, רק לא תמיד זה מסודר לפי סדר הפעולות והעניינים. עניין נוסף, גם כן הנוגע, אני רואה הרבה מהדברים שהרב טוביה נוגע, קצת נוסיף עליהם עוד זווית, כן, הרב הוא מביא במקור השלישי, מספר 3 כאן, על דרך ארץ קדמה לתורה, המידות הישרות והתיקון המדיני הוכרח להיות מוקדם ומוסר לפני הערכים הרזים, הקורבנות וכל מכשירים וכו'. פה הרב בעצם מזכיר את הדברים של הכוזרי. כשהכוזרי מדבר על הקורבנות, אז אומר הכוזרי, יש הרי טענה שמביאים בשם הנביאים, שהנביאים הרי אמרו שהקורבנות לא שייכים, ובעצם ביקרו את עם ישראל על המוסר, ומתוך הביקורת על המצב המוסרי של עם ישראל נאמרו כל מיני פסוקים של למה לרוב זבחכם. הכוזרי בא ואומר, ברור, למה לרוב זבחכם? כי הקורבנות הם באים לתת מעלה יתרה מעל התכונות הבסיסיות של מידות וצדק וישרות שצריכות להיות הבסיס, דרך ארץ שקדמה לתורה, על גביהם בהשראת השכינה שהיא נעשה דרך עבודת הקורבנות. ואומר פה הרב שזה גם כן בעצם חלק מההכנה, חלק מההכנה שלנו היום, אם אנחנו נסים לחשוב איפה אנחנו בבית המדרש, אז גם עבודה, כל לימוד מוסרי, כל תיקון מידות, כל מעשה טוב שנעשה, אז הוא מעכב את כל העבודה הזאת. אלא כמו שהרב אומר פה, שהמעשים מתקלטים במוסר האנושי מתמוטט, אין להם ערך, לא אריח בריח מכוחכם, אי אפשר לעלות לקומה שנייה לפני שבאמת ביססנו והצבנו את הקומה הראשונה. כמובן שפה הרב מזכיר, גם יש פה איזה ביטוי, המידות הישרות והתיקון המדיני, משמע שהרב מדבר לא רק על התיקון הפרטי שלנו, כלומר עבודת המידות של כל אחד ואחד, אלא גם על הצדק הציבורי, גם במוסר הציבורי, הבסיס של הצדק שבכל המוסדות הציבוריים והמערכות הציבוריות, הוא ודאי שגם כן ילווה את ההכנה הגדולה לבניין המקדש. נושא אחרון, שאני אנסה קצת יותר, מעט יותר להרחיב בו, יש פה פסקה מאוד ארוכה ברב, ואנחנו לא נקרא אותה את כולה, אני אנסה לתמצת אותה בלשוני, אולי לקרוא מעט משפטים מתוכה. הרב מסביר שכמו שדיברנו לפני כן, שבית המקדש זה השראת השכינה השלמה, הערת החיים השלמה בעם ישראל, זה מתבטא בכך שגם בעבודה של כל אחד ואחד מאיתנו באים לידי ביטוי כל כוחות החיים. והרב מתאר מצב, שבו בגלות, כיוון שאנחנו היינו חסרים את המציאות של המקדש, חסרים את תופעת החיים השלמה הזאת, אז עיקר העבודה התמקדה בשני מישורים. מישור אחד זה היה המישור של לימוד התורה, ידיעת התורה, השכלת התורה, השכל, והמישור השני היה המישור של המעשה, מעשה המצוות, כמובן לפי אותה מצוות שניתנות לקיים אותן בחוץ לארץ, בגלות. הרב אומר שהשיעור הקומה השלם שלנו הוא בנוי, מתחיל מקומת המעשה, על גביו יש את הרגש ואת הדמיון ומעל זה מופיע השכל, כל השיעור הקומה המלא הזה הוא בעצם מבטא את כוח החיים שמתגלה למקדש. כוח החיים שמתגלה למקדש, אחד הצדדים שלו שהוא בא לביטוי בעבודת הקורבנות, שאנחנו לא ממש מבינים מה המשמעות שלה ואיך היא באמת עובדת, אבל אנחנו יכולים להבין את המשמעות שלה בעבודה הפרטית שלנו. אומר הרב, כל מה שמקיף את המציאות בכל הדרגותיה, בהשפעה רוחנית ומוסרית וקדושה, צריך לטהרה יותר גדולה.
המקדש וקודשיו כוללים את עולמות הצביעות ההשכלה ואת תחתית טהרת הדם, הבשר, הדמיון והרגש. בשביל אלה השלבים התחתיים, המקושרים לקלות הכל באיגוד חי, נדרשת היא הטהרה המדויקת. הפסקה בסופו של דבר מתמקדת בנושא של הטהרה, כלומר, הטבילה במקווה, מה שהחסידים עוררו על זה מחדש, אנחנו יודעים שהחסידים רגילים מזמן הבעל שם טוב ואילך, להיעדר בטבילת מקווה, למרות שההלכה היא שבאמת אין כבר חובה כזאת, לא קיבלו את זה עליהם רוב הציבור, את תקנת עזרה. הרב פה אומר, מקשר בין הטבילה לבין ההופעה של הכוחות החיים השונים. כלומר, במצב של בית מקדש, במצב של הופעה של קדושה לא רק בשכל מצד אחד, בחלק העליון של האדם, ולא רק בצד המעשי הגופני מצד שני, שזה מעשה המצוות. מתי שאנחנו רוצים שגם כוחות החיים של הרגש ושל הדמיון יופיעו בצורה מלאה, אנחנו צריכים ששם תהיה טהרה יותר גדולה. מה ש... צריך להסביר אותו, למה הטהרה נדרשת לצד של הרגש ושל הדמיון, כיוון שהצדדים האלה שייכים לכוחות יותר גופניים, הדמיון הוא כוח גופני, הוא כוח ששייך לציור מוחשי, ציור גופני, אז כיוון שכן, יש השפעה, אנחנו לא יודעים איך החוק של הטומאה והטהרה בעולם, מה הקדוש ברוך הוא סידר, מתי יש טומאה, מתי אין טומאה וכו', ומדוע בכלל מקווה מטהר, שזה שאלה בפני עצמה, אבל בתוך הסדר הזה יש, כיוון שהכוחות הללו של הרגש והדמיון הם שייכים לאותה מציאות נמוכה יותר גופנית, ולכן שם נדרשת טהרה יותר גדולה. ומה שעולה פה מתוך הדברים, שניים, דבר אחד באמת שבדורות האלה, וככה הרב פה ממשיך, אני קורא ככה מהשורות המודגשות, באמצע הפסקה בעמוד השני, לצד ההיכנות של הטהרה מכל החובה שבה החסידות האחרונה וחטטה לשוטלה בהמון, כמובן יש כאן גרעין בריא שצריך הגבלה ופיתוח, בייחוד ראוי להתגדל ביחד עם תחיית האומה בארץ ישראל בחיבור ההגדלה של השיקוע ברוחניות. כלומר, אומר פה הרב, הרעיון הזה שכדי לעורר את ה... להביא לידי ביטוי את הכוחות של הרגש והדמיון בצורה מלאה, מה שגם זה אפשר להרחיב שבאמת אנחנו רואים ניצנים בדורות של... בדור האחרון, בשנים האחרונות ש... יותר הנגשה של כוחות הדמיון, דרך צדדים אומנותיים, דרך צדדים מוזיקליים. אנחנו מכירים את הדברים של הכוזרי, פה ציטטתי את זה פה בסוף, שהכוזרי כאן מביא לגבי הלוויים, שבני הלוויים עסקו במשך מספר שנים, אין להם עסקים בנגינה. יש עבודה שלמה שהיא קשורה להתעררות של מלוא החיים שבאדם, מלוא החיים על ידי כוחות הרגש והדמיון, לצורך זה נדרשת, אומר הרב, גם טהרה. טהרה היא קשורה לחיבור של הכוחות הנפשיים הרוחניים של האדם לגוף, לגוף שהוא הנושא של אותה הקדושה, של אותו תוכן רוחני שנלמד בתורה, שנעשה על ידי הדבקות והעבודה הרגשית והדמיונית. הרב הוא כמובן מסייג, אומר שהחסידות האחרונה, החסידות של הבעל שם טוב, היא חפצה לשוטלה בהמון, כלומר הבעל שם טוב באמת עורר על זה ובעקבותיו אנחנו יודעים שהחסידים מדקדקים בדבר הזה. יש כאן גרעין בריא, הרב אומר צריך הגבלה לפיתוח, משמע שצריך גם לדעת את מקומו, הרב לא בא עכשיו שהטהרה של המקווה וזה יהיה המוקד של העבודה הרוחנית שלנו, אנחנו בית מדרש, התורה היא נמצאת במוקד, יש צדדים נוספים שמסייעים, שתומכים, שצריך לקחת אותם באופן מבוקר, ויחד עם זה, באמת לראות איך אנחנו מחיים, כן, הרב במשפט לפני כן, הרב כתב, הגלות דלדלה את כוחות הרגשים והציורים, איך אנחנו מחיים, איך אנחנו באמת מביאים לידי ביטוי את כוחות הרגש והדמיון ומחברים אותם לעבודת השם. אנחנו בסדרים הרגילים הישיבתיים, זה לא כל כך נמצא, כלומר אנחנו רגילים לסדרים של לימוד, הרב שהכניס בדורות האחרונים את הלימוד של האמונה והלימוד של המידות וכולי, זה באמת תחום שמבטא ונוגע לצדדים הללו, הצדדים הרגשיים והדמיוניים, אבל בוודאי יש מקום לחשוב מחשבות ארוכות יותר מהזמן הקצר שלנו, איך הדברים האלה באים לידי ביטוי, איך אנחנו באמת מחכים כמובן, מצפים להערת השכינה השלמה של בית המקדש, אבל גם בחיים האישיים שלנו, איך אנחנו מביאים לידי ביטוי את הכוחות הרגשיים והציוריים. ובסוף הפסקה יש פה עוד הערה מעניינת שהרב מוסיף, מביא כאן את הפסוקים, מכי תצא מחנה הריבך ונשמרת מכל דבר רע, בים מחנך הקדוש,
כל מקום שהגבורה העמית הישראלית מתגברת, מיד מוכחת לבוא, תגבור את הטהרה הבשרית והרקית, כלומר, רב מקשר, כמו שבית המקדש יש הקפדה על תומה וטהרה, שזה קשור לכל המילוי של החיים, הופעת החיים השלמה, גם שמופיעה גבורה בכלל בעם ישראל, כלומר, צבא, המקום שצריך לעשות במקווה, קודם, לפני הכל, זה בסיסי צהל, לפני הישיבות. גם בישיבות צריך שיהיה, אולי, צריך ראוי שיהיה מקווה צמוד בכל ישיבה, שהתורה תהיה יותר בטהרה. אבל הגבורה הבשרית, הגבורה הישראלית מתגברת, שם מוכרחת לבוא תגבור את הטהרה הבשרית והרגשית. כן, רצון שנזכה להתכונן כראוי ולהתבנה בית המקדש, שיהיה ברכה לנו ולכל העולם. אמן ואמן.